שלום, אני עדי, ואנחנו נמצאים באולם התצוגה של LG. שואבי האבק החדשים של LG, בעלי הטכנולוגיה המהפכנית קורד זירו, מאפשרת לכם להשתחרר מהכבל ולשאוב את הבית בנוחות ובמהירות. זהו שואב האבק הנדסטיק. הוא כולל בתוכו שני מכשירים שונים. האחד שואב אבק המיועד לרצפה ולשטיחים, והשני שואב נשלף עבור ניקוי רהיטים, ספות, כלי רכב ועוד. השואב מצויד בשתי סוללות ליתיום, כל אחת מהן מחזיקה כ-30 דקות ובעלת אורך חיים ממושך. טכנולוגית אנטי-טנגל מונעת התאפסות שערות במברשת הודות לצורתה הייחודית. השואב מצויד בתאורת לד המסייעת בניקוי יסודי ונוח מתחת למיטות, רהיטים ובמקומות חשוכים. ניתן להפעיל את השואב מיידית בנוחות ובקלות.